היי hey, חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין קינוחי כוסות, מתכון מאוד מאוד טעים, מרשים. ניתן להכין אותו ככה כל השנה, עם קמח רגיל, להחליף את הקורנפלור ואת הקמח מצה בקמח רגיל. הפעם אני אראה לכם גרסה ממש ממש כיפית ומדליקה לפסח, גרסת פרווה. עכשיו, הגרסה הזו היא גם גרסה טבעונית. אז אם יש לכם ככה מוזמנים שהם טבעוניים, תפתיעו אותם. אז אני רוצה ככה, לפני שנתחיל, לתת כמה דגשים. אני השתמשתי בשביל הקרם פרווה, השתמשתי בקרם קוקוס. אם אתם לא אוהבים, ניתן להמיר את הקרם קוקוס. בכל מקום שכתוב קרם קוקוס, בשמנת צמחית. כמה פשוט, ככה קל. לגבי הפירות, אני השתמשתי במקרה הזה בפירות יער ומנגו לרטבים. אם אתם לא אוהבים מנגו, לא אוהבים פירות יער, בהחלט ניתן להשתמש בכל פרי שאוהבים. ניתן להשתמש בתפוחים, ניתן להשתמש באפרסקים, ניתן להשתמש באננס, או תותים, או דובדבנים, מה שאתם אוהבים. זה מה שחשוב כאן ככה. לגבי הקינוח כוסות ככה בנו פיפאי. אני מכינה שם טופי קרמל עם קרם קוקוס, הוא יוצא מושלם, חברים. אני מאוד אוהבת טעם של קוקוס, אז אם אתם לא אוהבים, כמו שאמרתי, תחליפו בשמנת צמחית, ואת הקוקוס בקרמבל תשמיטו. אז לא לפחד, תעקבו אחרי ההוראות, יצא לכם מתכון ככה של טופי קרמל מושלם, והוא יכול ככה להתאים להמון קינוחים ועוגות, אז זה מתכון ששווה לשמור. שנייה לפני שאנחנו מתחילים, מזכירה לכם שאם עוד לא נשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. אם עוד לא הצטרפתם לקבוצה בפייס ולאינסטגרם, זה הזמן להצטרף. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים. תכתבו לי את התגובות שלכם, אני קוראת את הכל. בואו נתחיל. Thank you.